שלום לכולם, אני רן חום אגרונום, והיום אני רוצה לתת לכם סרטון על איך לאתר בצורה מדויקת יותר את המזיקים שלכם. אוקיי, אז היום אנחנו לא בשטח, היום אנחנו אצלי במשרד, במרפסת. ובדיוק פנה אליי חבר ושאל אותי על איזשהו צמח שמת, ואני תמיד מסביר שכששולחים לי שאלות בוואטסאפ או בכל דרך דיגיטלית אחרת ולא אני מגיע לראות את הצמח בעיניים שלי ובוחן את כל הדברים, אז קודם כל ממש בקצרה, למרות שיש עוד הרבה דברים, בקצרה, איך ניגשים לצמח, למזיק, למחלה, לאיזושהי בעיה. אז הדבר הראשון הכי בסיסי שאנחנו בודקים זה השקיה, דישון, ניקוז, דברים בסיסיים לפני שהם מתחילים לשאלות המתקדמות יותר. והרשימה של הדברים הבסיסיים היא ארוכה, ונרחיב על זה בסרטון אחר. אחרי ששללנו את הדברים הבסיסיים, מים, דשן ודברים כאלה, צל, עוברים לשאלה הבאה. האם הבעיה שאנחנו רואים היא ביוטית או אביוטית? אביוטית הכוונה מכת ברד, טרקטור שעבר ורמס את הצמח, כלב שחפר ואכל את הדשא. זאת אומרת שזה משהו לא ביוטי. ביוטי זה כל גורם שהוא כביכול ביולוגי. חיידקים, פטריות, מזיקים, קנימות, פרפרים, תולעים, זחלים, אמרנו וירוסים, נמטודות וכל משהו ביוטי. אז אמרנו ביוטי ואביוטי. בהנחה ויש לנו משהו ביוטי, אנחנו מצפים למצוא איזשהו מזיק. ופה אני רוצה לראות לכם בסרטון את האמצעים. ואני מתחיל מסוגי אמצעים שונים, חלקם מאוד יקרים וחלקם מאוד זולים על גבול השקלים. ושימוש באמצעים האלה הוא מאוד מאוד נחוץ ועוזר לאיתור הבעיה. אז בואו נתחיל מהדבר הבסיסי ביותר, זכוכית מגדלת. זה הגדלה של פי 2-3, לא הגדלה גדולה מדי, ממש הבאתי לכם פה עלה של עץ לימון, אפשר להסתכל, לראות הכריות הזדעזעות, באביב אפשר לראות קנימות עלה למיניהם, קנימות מגן, קנימות רכות ושלל דברים. בחנות כתיבה לילדים 10-20-50 שקלים, הדבר הכי בסיסי. ובקטגוריה הזאת של הכמעט עין האנושית, עם הגדלה של עד פי 5 או 10, זה עולם הזכוכיות המגדלות, אני קורא לזה. אז כמו שאמרנו, עד 50 שקלים, אלה זכוכיות מגדלת של הגדלות של פי 5 ופי 10. וכמו של יהלומנים, פשוט מסתכלים ככה, שמים את העלה בצורה הכי פשוטה, ומחפשים, רואים מדהים, אפשר לראות פה עולם שלם בזכוכית מגדלת. השלב הטיפה ליותר מתקדם, וזה לקחתי את הרעיון מרופא אור, 10,000 שקלים, אותה הגדלה. הגדלה של עד פי 10, לא נשווה את זה לזכוכית מגדלת, אלא לעד פי 10 לזה. הדבר הזה הוא פשוט מתוחכם, יש לו פילטרים, שאם אני נוגע במשהו מאוד מזוהם אז אני יכול לפרק את הפילטר ולשטוף אותו. יש לו אינדיקציה של מילימטרים על המסך, יש לו חיבור לפלאפון, ממש אני שם את זה ככה, העינית מתפרקת ובמקום העינית מתחבר הדבר הזה, ופה נמצא הפלאפון וממש מצלם, זה מדהים. יש לו כמובן תאורה בכמה צבעים. 10,000 שקלים. ממש, אני לא ממליץ לכם את זה. זה לחובבים כמוני. אז, אבל אנחנו עדיין בעולם הגדלות הקטנות. זאת אומרת, עד פי 5, פי 10, זה העולם של זכוכיות המגדלת, אני קורא להם. בעולם זכוכיות המגדלת אנחנו מחפשים להגדיל דברים בסיסיים כמו הקריאות, קנימות עלה באביב, דברים שבאמת עין האנושית רואה וטיפה ליותר. השלב המתקדם יותר הוא בניקולר. זה, אמנם הוא פה פיזי, זה מכשיר שעלה 5,000 שקלים. הוא מקסים, הוא אחלה, יש לו חיבור גם למחשב, אפשר לצלם את זה ולשים על המסך של המחשב, נכנס לפה
עדשה דיגיטלית. נוח נורא לעבוד איתו במעבדות, בבדיקות ארוכות, בהרבה בדיקות. הגדלה של עד פי 30, לפעמים גם 40, יותר מתאים לאפיין מינים או שלבי התבגרות של זכלים מסוימים, ביצה, התגלמות ראשונה, התגלמות שנייה, דרגות מסוימות, דרגה ראשונה, דרגה שנייה, דרגה שלישית, אש, וזה טיפה ליותר מתקדם, זה יושב במשרד או במעבדה, ואתה מביא אליך דגימות ובודק. המחלקה הבאה בתור זה כבר עולם המיקרוסקופיה, שאנחנו כמעט ולא משתמשים בה, ועוד פעם, החל ממכשירים פשוטים שאפשר להזמין מחול, הגדלה של בין 60-120, זה מיקרוסקופ נייד קטן, זה עלה לי 50 שקלים, זה עלה לי 40 שקלים, יש להם מנורה קטנה, אתם רואים גם פה, ונורא נוח, זה נקרא מיקרוסקופ כיס, ואתה מטייל איתו, ובשטח אתה רוצה לחפש, דוגמה, בוטריטיס, איזשהו מזיק, תוקף מגוון רחב של פונדקאים. האפיון של בוטריטיס הוא תפתיר בצורת אשכול, ממש רואים בקצה התפתיר שלו צורה של אשכול ענבים, ובשטח אפשר לזהות שיש לי פטריית בוטריטיס. אז זה המיקרוסקופיה, פחות נהוג, פחות בשטח. הדבר שאני הכי ממליץ לכם זה פשוט להזמין כאלה זכוכיות מגדלות, זכוכיות מגדלת כאלה מגניבות, פי 10, פי 5, יש גם פי 15, גרושים, הדבר הזה עלה 5 שקלים, הגדול יותר עלה 10 שקלים, באמת נוח, קל, נגיש, זמין, וכשאתם שואלים שאלה או שבאים להבחין בעיה, תנסו טיפה להיות יותר מדויקים. מקווה שהסרטון הזה עזר, אתם מוזמנים לעקוב אחרי ביוטיוב, רן אחום אגרונום, לרשום תגובה, לשאול שאלה, תודה רבה, ביי בינתיים.